התופעה נראית כלקוחה מסרטי מדע בדיוני, מסירה בימים אלה תושבי צפון הארץ. צל של אדם או צללית של דמות לא ברורה נקלטו על ידי מצלמות האבטחה של מפעל ביטחוני בגליל. בדיוק הדמות בה אתם צופים כעת. המאבטחים עקבו אחר הצל בזמן אמיתי על גבי מסכי הפיקוד, אך לא הצליחו לאתר כל חדירה למפעל הביטחוני הרגיש. אצלנו במפעל שומרים שני שומרים בלילה, ויש מצלמות מעגל אבטחה במעגל סגור. אני מסתכל על מצלמה, אני רואה איזה דמות. קראתי לשומר השני, הגענו אל הדמות, מאקדחים שלופים, אין דמות. אני לא מאמין באורחות רפאים, אני לא מאמין שיש דבר כזה שנקרא אורחות רפאים או דמויות מהחייזרים ומהחלל החיצון. אבל תשמע, בחיים לא ראיתי דברים כאלו. הקטע הכי מוזר פה, שאני לא מסתכל, אני חוזר למצלמות, אני רואה את הדמות. זה מישהו שלובש שחור ואני לא רואה את הפרצוף שלו. פשוט לא רואה. מסתכל, אני אומר לשומר השני, אני רואה אותו לידך, תבדוק את זה, תוודא את זה. איך שאני יוצא מהחדר, אני הולך לשם, אין שום דבר. הולך עוד פעם, וככה זה קרה במשך 3 שעות. הגיע קצין ביטחון למקום, והגיע אפילו זמן המשטרה, ולא היה שום דבר. דברים הזויים, לא העולם הזה. את הקלטות שאתם רואים כרגע שלחנו גם למומחה פענוח קלטות וידאו, במטרה לבדוק האם מדובר בתעלול, או שאכן מה שצולם קרה במציאות. אני חייב להודות שבאמת אחרי ניסיון של 20 שנה בתחום, אני יכול להעיד בוודאות שמדובר בווידאו שלא נעשתה עליו שום מניפולציה. זאת אומרת, רואים בוודאות שמדובר בקטע וידאו מקורי, שהובא כחומר גלם, ולא עבר שום תהליך של עריכה. אך כאן לא הסתיימה הדרמה. מספר ימים לאחר האירוע המוזר הזה, נקלט אותו צל במצלבותיו של צלם חובב. אני סך הכל יצאתי ליום הכי רגיל שיש, כאילו, אני לא... עם המצלמה שלי הולך לצלם דברים שאני אוהב, כמו כל בוקר, כאילו. אני מפתח את התמונות שלי לבד, ואני קולט אחרי אותו יום משהו מוזר, משהו לא הגיוני. אני מסתכל בתמונה ואני רואה צל של בן אדם, אני רואה בבירור שזה צל של בן אדם. זה לא היה ברור, הסתכלתי, אני מבין קצת בהצללות, אני מבין שאם היה בן אדם ואם היה חושך, לא רואים אותו בזוויות מסוימות, בסדר. וצילמתי את זה מכמה זוויות, זה פשוט היה צל. צילמתי תמונות ורואים בהם צל של בן אדם בלי שאני ראיתי בן אדם. את התופעה הזו עדיין מנסים מומחים ואנשי ביטחון לפענח. אם גם אתם ראיתם או תיעדתם תופעה דומה, אנא שלחו לנו ואנו נמשיך לעקוב ולדווח. כתובתנו תופעות @gmail.com